תעבוד עולם. ויענו בני יעקב את שכם ואת חמור אביו במרמה. הרמב"ן כתב כי נאספו שכני שכם ועשו עמהם שלוש מלחמות גדולות, ולולא אביהם שחגר גם הוא כלי מלחמתו ונלחם בם, היו בסכנה. וריבותינו הזכירו בזה בפסוק, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, נתכנסו כל סביבותיהם להזדווג להם, חגר יעקב כלי מלחמה כנגדם, כמו שאמר רש"י שם. אבל הכתוב יקצר מזה, כי היה נס נסתר, כי האנשים גיבורים היו, וכאילו זרועם הושיע למו, כאשר קיצר הכתוב בעניין אברהם באור כסדים. אז הרמב"ן אומר שהיה תררם גדול ומלחמות גדולות, שלוש מלחמות גדולות, ויעקב אבינו חגר גם כן כלי מלחמה, ונתכנסו כל סביבותיהם להזדווג להם. אז כזה תררם גדול, והכתוב מקצר מזה. למה מקצר? כי היה נס נסתר. מה זה נס נסתר? אם ניצחו המעטים את המרובים, זה נס נסתר? אז הוא מסביר כי אנשים גיבורים היו, וכאילו זרועם הושיע למו. אז אם הם גיבורים, ואפילו הם מעט, אז יתלו את זה לא בנס, אלא שזרועם הושיע למו. כמו שקיצר הכתוב בעניין אברהם באור כסדים. גם שם לא פרסם את הנס הכתוב. קיצר ואמר, בהוציאו מאור כסדים. זהו. מה היה הסיפור? איך היה? מה הנס? כלום. קיצר, למה קיצר? והוא מדמה את מה שהיה עם שכם במלחמות הגדולות, מדמה את זה לנס אור כסדים של אברהם, שבשניהם קיצר. צריך להבין מה מדמה הרמב"ן לנס אור כסדים. זה היה נס גלוי שנכנס בכבשן האש ויצא בשלום. אמנם יבואר לפי מה שכתב הרמב"ן בעצמו בפרשת ויגש, פרק מ"ו, פסוק ט"ו. במניין יורדי מצרים, יוכבד ילדה את משה בהיותה בת 130 שנה. מביא שם קושייה, מדוע לא הזכיר הכתוב נס זה של לידת משה בהיות אמו בת 130 שנה? ואילו בלידת יצחק לשרה שהייתה בת 90 שנה, מדגישה התורה את הנס שבדבר. מה יותר גדול, בת 130 או בת 90? מבאר הרמב"ן, וזה לשונו: אבל אומר לך דבר שהוא אמת ברור בתורה, כי הניסים הנעשים על ידי נביא שהתנבא כן מתחילה, או מלאך נגלה במלאכות השם, מלאכות זה שליחות, או מלאך נגלה במלאכות השם, יזכירה מה כתוב. עוד פעם, אבל אומר לך דבר שהוא האמת ברור בתורה, כי הניסים הנעשים על ידי נביא שהתנבא כן מתחילה, או מלאך שנגלה במלאכות השם, יזכירה מה כתוב. ניסים כאלה מזכיר הכתוב, והנעשים מעליהן לעזור צדיק או להחריט רשע, לא יזכירו בתורה או בנביאים. רק דבר שנאמר מראש על ידי נביא או מלאך,
שנגלה בעניין מסוים, כמו המלאכים שנגלו לשרה, דבר כזה הפסוק יביא אותו. לעזור לצדיק זה ניסים של יום יום. זה לא נכתב. כך דרכה של התורה, שאם כותבים נס לדורות, תשמעו למה. נכתב דווקא נס, שלא יהיה בו שום פיקפוק. נס מפורש והובטח בהופעתו ובקיומו בלי כל ספק. נס ששייך בו הרהור לא ימלא את יעודו. כיוון שטבע האדם הוא שאם אפשר לייחס את הנס למהלך טבעי, יפרש את הנס בטבע ויפרש אותו כטבע. אולם אם הובטח במפורש כעת חיה והנה בן לשרה אשתך, זה הובטח לשנה הבאה בדיוק ככה יהיה, ולמועד השנה נולד הבן, זהו נס הראוי להיכתב, למען ילמדו ממנו לדורות. ולכן לא כתבה התורה נס הצלתו של אברהם באור כשדים, שהרי לא הובטח הדבר, וקיים מקום להרהור והסתייגות מהנס. אתם שומעים כמה התורה דואגת שלא יהיה מקום לטעות ופקפוק והרהור? כתב הבח בטעם הדבר שלא תקנו סעודת המצווה בחנוכה כמו בפורים. למה בפורים יש סעודת מצווה? למה בחנוכה אין סעודת מצווה? משום שבפורים הייתה גזרה על הגופות להשמיד, להרוג ולאבד ולהשמיד את כל היהודים. לכן עושים שמחת גוף גם כן במשתה ושמחה. אבל בחנוכה הגזרה הייתה על הרוחניות, להשכיחם או לשכחם תורתך ולעבירם חוקי רצונך. ולכן שמחת החג גם כן נקבעה לפי הגזרה. שמחת החג נקבעה לפי הגזרה. וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל. טוב, אבל צריך עיון. גם בחנוכה היה נס על הגוף, שעמדו מעטים כנגד הרבים, מתתיהו ובניו. קומץ אנשים קטן נגד יוון, מעצמה אדירה. איך אפשר לבאר ניצחון כזה בדרך הטבע? ואפשר לבאר את הדבר לפי המבואר לעיל, כי הסיבה שנס הניצחון הובלע, כיוון ששייך לפרשו בכל זאת בדרך טבעית. לייחס את הניצחון לגבורתם הטבעית של מתתיהו ובניו. מה חוכמה? בטח שהם ינצחו אותם. אתה יודע מי זה היה מתתיהו? אתה יודע מי זה היה בניו? מה זה יוון? קטן עליהם. בטח, מה זה? זה חוכמה. ואף על פי שאין כל מהלך מחשבה שכלית להבין כיצד מספר גיבורים יכולים לנצח ממלכה. וכפי שמובא שבשעת המרד עמדו והרגו אלפים מחיל האויב, וכי שייך שהאדם יעמוד נגד אלף איש וינצח אותם לבד. ואפילו יהיה גיבור שבגיבורים, ירמסו האלף ברגליהם. אולם כיוון שיש מקום אחיזה למחשבה מוטעת לייחס את הניצחון למהלך טבעי, לא הודגש זה כנס חנוכה. זה לא נס החנוכה. הנס זה פח השמן. עוד כתב הרמב"ן, וזה לשונו, כל יסודות התורה בניסים נסתרים הם. כל היסודות של התורה בניסים נסתרים הם. ועם התורה אין בכל עניינו רק ניסים.
לא טבע ומנהג. העם של התורה, עם ישראל, אין בכל עניינו רק ניסים, לא טבע ומנהג. אין, אנחנו חיים עם ישראל רק בניסים. למה? שהרי יעודי התורה כולם אותות ומופתים. תשמעו דבר חזק, פצצה שאיתה אתם נוצחים, כל חילוני, כל גוי, כל יעודי התורה זה אותות ומופתים. כי לא ייקרת וימות בטבע הבא על אחד מן העריות, או האוכל חלב. יש אנשים אוכלים חלב, לא מתים. אוכל חלב מת מיד? לא מת. בעל עריות מת? לא מת. אבל התורה אומרת ונחרטה, ויהיה לו קראת בין 50 ל-60. אז זאת אומרת, יעודי התורה כולם אותות ומופתים, כי לא יקראת וימות בטבע הבעל אחד נעריות ואוכל חלב. וגם לא יהיו השמיים כברזל בטבעם, מפני שזרעו בשנה השביעית. אז בשביל זה השמיים לא ייתנו תלם? מה הקשר שהתורה קושרת בין קיום מצווה או ביצוע עבירה לתוצאות האלה שלכאורה, מה זה נוגע? מה זה נוגע? וכן כל יעודי התורה בטובות ההן, בכל הצלחת הצדיקים בצדקתם, וכל תפילות דוד מלכנו, וכל תפילותינו, ניסים ונפלאות. אלא שאין בהם שינוי מפורסם בטבעו של עולם. אם היה פרסום מוקדם לפני כן, אז אי אפשר היה להכחיש את זה. אבל כיוון שלא פורסם מראש, אז נראה לאנשים שזה מהלך טבעי רגיל. הוא מת בגלל שהיה לו מחלה, והוא היה מזה. לא, לא, זה לא הולך ככה. המחלה באה בגלל שהוא התחייב קראת. הוא התחייב במחלה ההיא בגלל לשון הרע. הוא קיבל ככה בגלל ככה. הוא נסכל בתאונת דרכים בגלל חילול שבת. הוא היה לו ככה בגלל ככה. כל יעודי התורה הם אותות ומופתים. איך התורה קושרת בין מצווה לבין טבע? מה, טבע שומע על המצוות? אם אני עושה מצווה, אם עם ישראל לא מקיימים את התורה, וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים, מה זה קשור? הטבע זה טבע, יש גשמים, יש עננים, יש רוח, זה יורד. מה זה קשור למעשה בני אדם? ודאי שזה קשור, כי עם ישראל הוא לא טבעי, זה עם של נס, הוא חי בנס. מצד האמת אין לו קיום. איך עולם שלם רודף אחריו במשך כל שנות קיומו של העולם ולא מצליח? נחזור על זה עוד פעם, על דברי הרמב"ן. כל יסודות התורה בניסים נסתרים הם. ועם התורה אין בכל עניינו רק ניסים, לא טבע ומנהג. שהרי יעודי התורה כולם אותות ומופתים. כי לא יקרת וימות בטבע הבא על אחד מן העריות או אוכל חלב, ולא יהיו השמיים כברזל בטבעם, מפני שזרעו בשנה השביעית. וכן כל יעודי התורה בטובות ההן, וכל הצלחת הצדיקים בצדקתם, וכל תפילות דוד מלכנו, וכל תפילותינו, ניסים ונפלאות. על ניסיך ונפלאותיך שבכל יום ובכל עת, ערב, בבוקר וצהריים, אלא שאין בהם שינוי מפורסם בטבעו של עולם. אדם מחלק את תופעות הבריאה לשני סוגים. תופעה טבעית, תופעה ניסית, שחורגת מתחומי הטבע. אבל האמת היא שכל ענייננו רק ניסים,
לא טבע או מנהג, כלשון הרמב"ן, אלא יש ניסים גלויים, יש ניסים נסתרים. המהלך הטבעי גם כן נסו. המהלך הטבעי גם כן נסו. אולם כיוון שמורגלים אנו בו, נסתר מפנינו הנס שבו, ושייך הוא לחלק הניסים הנסתרים. אז גם המהלך הטבעי זה נס. הרי אם בן אדם יראה איך העץ שותה את המים, ואיך המים עולים במשאבות עד לעלי העליון, וקודם זה עולה לעלים העליונים, כי אחרת אם ישתו כל העלים התחתונים לא יגיעו מים אף פעם למעלה, והכל יבול. אז נסגרים שסתומים עד שזה עולה למעלה, וכשמקבלים העלים שלמעלה, אחר כך זה מי שיראה את התכנון הנפלא הזה, מה זה? זה לא נס? אנשים שמפתחים מעלית כזאת והידראולית ועולה ושקטה ומהירה וזה, איזה התפעלות עולמית והכל. ופה למרות העץ עשרות מטרים, מעליות שסתומים, הכל, מה זה? וכל זה היה תמון בגרעין ששמו באדמה. קוראים לזה טבע. אמר הכוזרי, נכון, הטבע אלוהים. גימטריה אלוהים. מה זה אלוהים? בעל הכוחות כולם. אז מה יש בטבע? את כל הכוחות כולם שהקדוש ברוך הוא נתן בהם. נכון. אבל זה אלוקות, הכל זה אלוקות. הכל זה ניסים. איך הוא ברא את העולם? זה לא נס? איך נברא העולם? השם אמר ויהי, זה דבר טבעי? זה מהלך טבעי? יש דבר כזה טבע? אין דבר כזה טבע. רק מה שאנחנו רגילים לראות כל הזמן, אנחנו קוראים לו טבע. שאנחנו לא רגילים, קוראים לו נס. אבל זה שקר, הכל זה נס. רק ניסים נסתרים וגלויים. נסתרים זה כל הטבע. גלויים זה חוץ לטבע, כאילו דבר שהוא שונה מן הטבע. מי שאמר לשמן ויבער, יאמר לחומץ ויבער, הנס בזה שווה. אמירה של הבורא לחומץ ויבער, זו בדיוק כמו אמירה לשמן ויבער. אלא של האמירת הבורא לשמן ויבער, מורגלים אנחנו. השם נתן כוח בשמן לבעור. לכן שמן בוער. ושמן בוער לגבינו הוא לא נס, אבל חומץ בוער הוא נס בעינינו. אז זאת אומרת, מי שאמר, הוא יכול לומר לכל דבר. אין לקדוש ברוך הוא בעיה, רק הוא אמר לזה ולא אמר לזה. אבל למה שהוא אמר מתנהג כמו שהוא אמר, זה אותו נס בדיוק. אנחנו חיים בהנהגה ניסית על כל שעל וצעד. אין טבע מנהגו של עולם כלל. הכל מסביב מופעל ומחודש על ידי הבורא. אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. כל תנועה ורחש, הכל מידו יתברך. וממילא אפשר להכיר את מלכות הבורא בכל פסיעה ופסיעה. שהרי בכל מתבטאת מלכותו. ובכל רגע ורגע אפשר לקבל פני שכינה. ופי שכותב רבנו יונה בברכות סוף פרק תפילת השחר, אמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו כאילו מקבל פני שכינה. וכתב שם וזה לשונו, מפני שהקדוש ברוך הוא אף על פי שאינו נראה לעין, נראה הוא על ידי גבורתו ונפלאותיו. כעניין שנאמר, ואכן אתה אל מסתתר, אלוהי ישראל מושיע. אף על פי שאתה מסתתר, אתה הוא אלוהי ישראל שעשית עמהם כמה נפלאות, ואתה מושיע בכל עת ובכל שעה.
ועל ידי תשועתך רואים אותך בני אדם, ואתה מתגלה להם ומכירים אותך. מצד ישועותיו ונפלאותיו של השם אנחנו רואים אותו בחוש. וגם כן כאן, על ידי שמחדש חודשים, מתגלה לבני האדם, וכאילו מקבילין פניו, מפי מורי הרב נטרי רחמנה ופרקה. כל הבריאה כולה מורה על מלכות הבורא. וכמו שהמשיל זאת רבנו סעדיה גאון, לאדם הרואה עשן היוצא מארובת בית, אז זה כאילו הוא רואה בחוש את האש שבתוך הבית. מפעולת העשן, אתה יודע שיש פה אש. לא צריך לראות את האש. עצם זה שאתה רואה עשן, אתה יודע שיש אש. עצם זה שאתה רואה את הנפלאות והניסים, אתה יודע שיש אלוקים. שמנהיג ומשגיח. וכך האדם יכול לראות ולקבל פני שכינה בכל רגע ובכל מקום. אולם בני האדם לא מתבוננים. למה? כי לא המתים יהללויה. אדם מסתובב כמו מת. הוא לא מרגיש ולא חש ולא רואה את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. זה כמו מת. מת לא מהלליה. אבל אם הוא היה חי והיה רואה, היה מהלליה. כל הנשמה תהלליה בלי הפסק. אנו משולים למתים. לא מרגישים כלל. אולם חייב כל אחד לעורר עצמו כדי להפך לחי מרגיש, להכיר את המציאות האמיתית של הבריאה כי אין עוד מלבדו. ולשם כך ניתנו ניסים כדי שכל אחד באופן פרטי ילמד מהם לגבי כל מאורעות חייו. מנס 2, 3 אתה כבר לומד אחורה את כל מאורעות חייך, שהכל זה ניסים. וכדברי הרמב"ן בסוף פרשת בו, מן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים. כי אם השם יודע לעשות גלויים, הוא גם עושה נסתרים. רק אנחנו מתים, אז לא מהללים יא, כי לא מבחינים. לפי זה באר הגרשז מכלם את שאלת הבית יוסף. תשמעו דבר חבל על הזמן. מדוע קבעו שמונת ימי חנוכה ולא שבעה? הרי ביום הראשון לא היה נס. ביום הראשון לא היה נס. אז למה עושים ימי חנוכה שמונה ימים? צריך להיות שבעה ימים על הנס. אם זה על הנס, אז הנס היה שבעה ימים. היום הראשון היה שמן ממש. אחר כך זה נתארך. והחזיק שמונה ימים, עד היום השמיני. אז למה קבעו שמונה ימים ולא שבעה? באר הגרשז מכלם, הסבא מכלם, באר אדרבה, בדווקא תקנו שמונה ימים, כדי שנלמד להכיר, כי גם ההדלקה של היום הראשון נס. אין הבדל בין נס נסתר לגלוי. היום הראשון זה נס נסתר. מה פירוש? אנחנו יודעים ששמן דולק? לא, שמן לא דולק. זה השם אמר שידלוק, זה נס. זה שזה החזיק יותר, זה נס גלוי. אבל היום הראשון זה נס גם כן, רק נס נסתר. לכן תקנו חכמים שיהיה שמונה ימים, אבל הנס היה שבעה ימים. לא! גם היום הראשון זה נס. אין הבדל בין נס נסתר לגלוי. כל המציאות כולה נסי. זה הלימוד מחנוכה. להכיר ולדעת שגם המהלך הטבעי נס הוא. ואין רגילות הנס, מה שאנחנו רגילים לראות את הנס, צריכה להפחית את ערכו כלפינו, מה שאנחנו קוראים לנס טבע. אין רגילות הנס צריכה להפחית את ערכו כלפינו, להכיר ולדעת
כי אין כל כוח טבעי עצמי, אין דבר כזה, אלא רצון השם, הוא המחיה ומהווה את הכל, ואין עוד מלבדו. ואני אסביר לכם, אספר לכם סיפור שכבר סיפרתי אותו בעבר, אבל הוא מתאים פה במקום. פעם אחת יצאתי לחוץ לארץ עם בן אדם, והייתה לנו הזמנה להגיע לאיזה גביר, והכנו את עצמנו היטב היטב, קנינו וידאו חדש, עשינו סרט של הפעילות, בדקנו ובחנו שהכל פועל, ויצאנו לדרך. הגענו לפגישה, והנה בפגישה הוידאו לא דולק, וידאו חדש. אמרנו אולי שקע לא טוב, החלפנו שקע, לא דולק. חיברנו משהו לשקע, כן דולק. אז הבעיה בוידאו. אבל איך יכול להיות? זה חדש. נתנו מכות, סובבנו, עשינו, ניערנו, 20 דקות, לא עובד. העשיר אמר לנו, טוב, פעם אחרת, כאילו אנחנו נמצאים פה בשכונה ונקפוץ אליו מחר. רק לתאם איתו זה לקח שנה. בקיצור, הכל ירד לטמיון, שום דבר, הלכנו הביתה. טוב, בבוקר אנחנו מדברים על הו ועל דה בארוחת הבוקר, וזה שהיה איתי הוא היה אקדמאי כזה, ולא יודע מה, התחיל לדבר ואמרתי, שמע, יש לך לפעמים טיעונים כאלה שאם אתה תגיד אותם בפני סטודנטים באוניברסיטה, אז הם יזרקו עליך עגבניות. מנעון לעון התגלגלנו ימינה ושמאלה, ואמרתי לו, אתה קוקו, אתה יודע שאתה קוקו? למה? אתה חושב שיש טבע ויש זה והכל ככה, ויש מחקרים והם בודקים והם הכל וזה וזה. תדע לך, אין שום דבר בעולם חוץ מרצונו יתברך. ברצונו יש עולם, אם הוא ישלול רצונו, נעלם העולם. כמו שנהיה עולם, נעלם העולם. מה מחזיק את העולם קיים עכשיו כל רגע? זה רצונו יתברך. המחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מחדש? כביכול יש זרימה של רצון מעת השם יתברך. וזה נותן חיות ליקום. למשל, חשמל, כל זמן שיש זרימה של חשמל, אפשר להדליק מנורה. ברגע שיפסק החשמל, לא תדליק מנורה. כל זמן שיש, זה רצונו יתברך שמושפע. המאיר לארץ ולדרים, לא העיר פעם, המאיר עכשיו, עכשיו הרגע, כל רגע. זאת אומרת, רצונו יתברך פועל כל רגע. ואין דבר שהוא לא תלוי ברצונו יתברך. אפילו הצמחים שאתה קורא להם טבעי, טבעי, עגבניות והבטיחים והכל, זה על כל צמח, על כל עשב יש מלאך שאומר לו גדל. מה זה מלאך? מלאך זה שליח, זה הרצון האלוקי, שמינה שליח על כל עשב ועשב שאומר לו גדל. אם אין את החלק הרוחני, הרצון האלוקי שאומר לו גדל, אין דבר כזה שיגדל, כי אין דבר כזה טבע. אמרתי לו, זה שרבי חנינה בן דוסה אמר את מה שאמר, זה בגלל שהוא לא היה אקדמאי כמוך, קדמיים כמוך. כי הוא אמר לביתו, מי שאמר לשמן וידלוק, הוא יאמר לחומץ וידלוק. מה נפקמינה? אצל הקדוש ברוך הוא אין נפקמינה בין שמן לחומץ, למים, אין נפקמינה. מי שאמר, הוא יאמר. רק יש כוח לצדיק לומר,
ותגזור עומר ויקום לך. אז הוא אומר, מי שאמר יומר, אל תדאגי, גם החומץ ידלוק. כי אין שינוי מצד האומר. מצד האומר הוא יכול להגיד לכל דבר שידלוק. אז מי שאמר לחומץ, אמרתי לו, עכשיו תגיד לי, מה אתה חושב קוקו? שהווידאו שאנחנו לקחנו אתמול הוא לא עובד, הוא התקלקל, נכון? זה מה שאתה חושב. הוא קיבל מכה בטיסה אולי, בתא המטען, לא? ככה אתה חושב, נכון? זה אומר לי, בטח, פשיטה. מה פירוש? ודאי, ניסינו הרי הכל וזה וזה. אמרתי לו, אז בוא אני אגיד לך, שכל זה מה שקרה, זה בגלל שרצונו התברך היה, שלא נקבל כסף, או שהוא לא יזכה לתת כסף. אחד משתיים. אבל אין איזה שום קשר לוידאו. רצונו התברך. ואתה חושב עכשיו, שאם תיקח עכשיו את הוידאו למעבדה, אז יפתחו ויתקנו ויחזירו מתוקן וזה ככה. גם אם תיקח למעבדה, זה בגלל רצונו התברך שאתה תעמיס את זה על הגב, ותלך כמו טמבל למעבדה, ותמסור ותשלם כסף, ותאמין שהטכנאי תיקן לך את זה. כי אתה מרקוקו. ואני אומר לך שהוידאו עובד. תחבר אותו לחשמל ותראה שהוא עובד. אז הוא אומר, מה, אתה צוחק עליי? אתה רוצה שאני אחבר? אני אגיד, סתם צחקתי. אמרתי לו, תחבר ותראה. הוא מחבר את זה, מכניס קסט הוידאו. עובד. הוא צעק, חנינה מנדוסה, חנינה מנדוסה. אמרתי לו, עכשיו תזרוק עגבניות על עצמך. הכל זה רצונו יתברך. הכל זה רצונו יתברך. אפשר לנסוע גם בלי דלק. נכון ניסים, אפשר לנסוע בלי דלק. אבל כשאני אומר לך שתיסע בלי דלק, אבל אם אתה נוסע בלי דלק, אתה נתקע. הכל רצונו יתברך, הכל ניסים, נסתרים וגלויים. אין דבר שהוא טבע או מקרה. הכל רצונו יתברך. השתבח הבורא. בכל דבר אנחנו יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא. כל דבר מעיד על קיומו. הכיסא שאתם יושבים עליו. הספר שלפניכם. כל דבר מעיד על מציאות הבורא. אין עוד מלבדו. רבי חנניה בן עקשיא אומר.